שלום ילדים, היום אנחנו הולכים ללמוד איך משחקים עם קובייה. זה נכון שכולם יודעים לשחק עם קובייה הונגרית, אבל זה לא קובייה הונגרית. זה לא קובייה הונגרית, אבל זה יכול לשחק, אפשר לשחק עם זה, ללמוד איך נראית קובייה הונגרית, אבל ככה לא נראית קובייה הונגרית. קובייה הונגרית נראית מרובע, כמו כזה. אבל קובייה הונגרית זה עם 6, עוד 2, עוד 4 פה. וגם אפשר לעשות את זה עם 2 חלקים, עם 4 חלקים, עם 6 חלקים, ועם 10 חלקים, ועם 11 חלקים, 12, והכל עובר לככה. כל מה שאני עושה, גם אם אני אעשה ככה, אני יכול לשנות את זה לככה. גם אם אני אעשה ככה, אני יכול לשנות את זה לככה. הבנתם? ותגיד ביי ביי.